חיירו בחי ימי יי יבור משיח אביבן איך ידו הלימוד בוספר בון איכת מדם טוב ודו סיד מתמשיר פון חומש פון חמישי בישישי עם פרשי שפטי וסודו ידו הדבר פלא וסה בחומש למיקרו לצדב זך זיך אשתל נפקשי עם פשוטי של מיקרו רשי בוורן תסנית מלמדים בוורן תסנית נגזן כנעיני וזור דס בוורן ווויר גפונן דיקשה מיתן טרס נקיסו הריזון הייתוכן הבישה עשיזן נסרוך עתום עבר מן אורס לפעל קונט משיך צדקנו ומות חרות תשוב גטון מפעל להוויריס ומות גטון על המיצריס וכו נפרנצה דרגן הריזל כדרכי על דרך עשיר דס היני פרבון למתגילו אז זה יביס לגבר נדירי של הבל וזרי של הבל וזה יזן לגבר מחוי ומיסה מצדרו וס הבל עוד גיצון יעגיני שליקי דבוי ודות מבייר על דרך הקבול ודוס לגבר בנגי יצא הבל הוא נקצוסי נסתק מגבורן בנוח על ידי משר הבן וסה לגבר דרגיל של הבל נתות גדף מסקן זה und dann noch da zare wie zare zarise schon haben und wie bald da demut werchen der schata schlimmes von kol in in habirudi wir haveides denn wir dachten in die gezelte jorn gleich noch der gibe hamit is war schlimm machen im sein der alle biruri mit alle in joni keile lege die biruri von zarise von Hevel, der Favos muss das gedacht, aufzun auf der Schnell, gedeckt, wo es frie soll werden, den ganzen Ogeton beschleimus, und der Favos muss haben, dass sehr viel steht, aber soll sie gleich können, Kehle sein von dem Kehle Adam, und danach wird durch den Golus, in die Iori Meube, wird nicht kappen werden, aber wie noch?